בואו תראו איך אני מכסה את השיש לפסח. כל שנה מושלם, זה רעיון גאוני של אחי. קדימה, בואו תראו. בקיצור, תסתכלו, אני שם את זה על השיש, קלה קלות. אתם רואים? וואי, זה אחד המטורפים, כל שנה מחדש. אני מתלהבת את זה, נראה לי שזה של הזה, או שזה של זה. בקיצור, זה נקרא, אתם רואים? קרמיקה מפלסטיק, ומכסים עם זה את השיש. חבל שאי אפשר לעשות פטנט על השם של אחי. קרמיקה מפלסטיק. כל שנה מצפה את זה בניילון, פשוט הוצאתי את הניילון, שם את זה במרפסת בין המקפיא למקרר, וחותכים את זה פשוט עם סכין יפני. לחלק פה עשיתי חלקים מסכין יפני, אפשר לעשות ריבוע עם חור, לא יודעת מה. בקיצור, הכי קל לנקות את זה, לשטוף את זה, בסוף פסח לקחת, לייבש ולהשתמש. יש לי את זה 4 שנים.